באותה שנייה שזה פגשתי את המציאות. מה הסיכוי שאתה חושב שזה יקרה? מה הסיכוי בהסתברות? מה הסיכוי שאתה חושב? מאחד עד מאה, מה הסיכוי? לא, כי אתה משקר פה משהו את עצמך. כי אם אתה חושב שהסיכוי שזה יקרה זה עוצמה 5%, שאתה גם יקרה משהו, ואתה גם תהיה בסטייט אוף מיינד, ואתה גם תפגוש מישהי, והיא גם תתחיל איתך, וגם יסתדר לך. אם זה רק 5% סיכוי, אז איך יכול להיות שאתה מדוכא, כי אם יש 90% סיכוי שתשיג אותה? אתה הבנת את השאלה שלי? אני הבנתי. תסביר את השאלה עכשיו. תסביר את השאלה? כן, לא, יש פה סוג של מהלך. אני כאילו רוצה להראות לך איפה אתה לא אומר לעצמך את האמת במשהו. אני לא יודע, אני לא יכול לענות על אחוזים. אי אפשר. האם אתה חושב שרמת הממשות שאתה חושב שזה יכול לקרות היא שוות ערך לרמת הממשות שאתה מדוכא מכך שזה לא קורה, או שאתה מדוכא מכך שזה לא קורה הרבה יותר מה שאתה חושב שזה יכול לקרות? שווה ערך. באמת? זאת אומרת, אז אם אתה ממש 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 מדוכא, זאת אומרת שאתה ממש חושב שזה יכול לקרות, זאת אומרת שמבחינתך אתה תיק תקוע לך להשיג בחורה בכלל. רק שכל יום אתה מגלה שכמה שאתה בטוח זה יכול לקרות, זה לא יכול לקרות. כן. אז תגיד לי, זה דפוק? אז מה האמת? אתה כל כך בטוח, אתה כל כך רוצה, כי אתה כל כך בטוח זה יכול לקרות. אבל כל יומיים אתה מגלה מחדש שזה לא קורה. אז למה אתה עדיין בטוח שזה יכול לקרות? אם אתה כל כך בטוח שזה יכול לקרות, אז תחכה עוד יומיים. לא, אבל אני משקר את עצמי, כי אני רק רוצה להאמין שזה בטוח יכול לקרות, אבל זה לא באמת יקרה. כי אם אתה חושב שזה יכול לקרות, בסדר, עוד יומיים תקל מישהו. אני חושב שזה יכול לקרות, אבל לא... אבל לא משוכנע. אבל אני חושב שיש לי בעיה שאני צריך לפתור אותה, ועד שאני לא אפתור אותה, זה לא יקרה. אתה חושב שאני צריך לפתור אותה, לא יקרה? ומה אתה חושב שאתה יכול להשיג את מאיה או לא יכול להשיג את מאיה? אני לא יכול לענות על זה, כן ולא. לא, ברור שזה תמיד כן ולא. אני רוצה שיהיה אצלך סינכרון, תבין משהו פשוט. אם אתה בטוח, אם אתה כל כך רוצה אותה, תראה, אם אתה כל כך אומר, אם אתה אומר, אני יכול להשיג את הבחורה, משהו לעצמך, אתה לא אומר את האמת במשהו. או שאתה משקר את עצמך ביכולת שלך, או שאתה משקר את עצמך ברצון שלך, או שאתה משקר את עצמך בפנטזיה, משהו פה אתה מפספס בסיפור. אם אתה מרגיש רע מכך שאתה לא משיג את מאיה מ-1 עד 100 בעוצמה 90, זאת אומרת שאתה חושב שאתה יכול להשיג את מאיה בעוצמה 90, אבל אם אתה חושב שאתה יכול להשיג אותה בעוצמה 90, אז למה אתה לא משיג אותה? אז תחכה עוד יומיים, מה קרה? כאילו, אתה אומר, אני אשאל אותך, מה ההסתברות שלך של להשיג את הבחורה? מה אתה יכול לעשות? מה? לא יודע. תקשיב. אתה באת אליי לא בגלל שאין לך בחורה. אתה באת בגלל התחושה מהמצב. אמת? כן. אני טוען, שאם אתה תהיה ישר עם עצמך, ופעם אחת תסתכל על האמת בעיניים, ותראה מה האמת, אתה תהיה שלם עם עצמך באותו רגע, כאילו לא יודע מה. אוקיי? אבל אתה חייב לעשות טובה, אתה לא יכול לזגזג, אתה לא יכול להגיד לא, אני לא יכול להשיג אותה כי אני לא איתה, ואז אין לי את המצב רוח, רגע, אבל אני יכול להשיג את המצב רוח מאוד דברים. אתה לא יכול, אתה חייב לבחור גרסה ולהצמד אליה. אני לא מבין למה זה סותר, כל הדברים שאמרת עכשיו. נשמע לי הגיוני מה שאמרת עכשיו. שמה? למה לא? אני יכול לקבל חדשות טובות, משהו לא קשור, פתאום אני אשמח, אני אפגוש בחורה, אני אוכל לתקשר איתה, אני אשמח. סבבה, אבל אל תגיד לי שתי דקות לפני כן שאתה לא יכול להשיג את הבחורה עד שלא תשיג אותה. אמרת, אני לא יכול להשיג אותה כי אני מסבוך, ועד שאני אשיג אותה לא יתקצרות. לא התכוונתי לזה באופן אחד. גם היא יכולה להיות חדשות טובות שסמכו אותי. זה יכול להיות, תמיד ואז אני יכול לפגוש עוד בחורות גם, כי פתאום יש חדשות טובות. היא אותו דבר. אתה חושב שאתה יכול להשיג בחורה רק בתהליך אקראי, או גם בתהליך סיבתי שתלוי בך? שאלה מורכבת. אתה יכול להגיד גם וגם. זה סטייט אוף מיינד שלי. מעכשיו ל-50 שנה הבאות, אתה רואה מה לידך? כן. אתה חושב שיש אפשרות שאתה תעשה משהו כדי שזה יקרה? אתה אומר, אם אני ארגיש שתתחיל איתה אפילו. כן. אבל האם אתה חושב שהמהלך הזה, כדי שיהיה לך את האומץ להתחיל איתה, הוא תלוי בך או לא? זו השאלה.
יפה. אז זאת אומרת שזה אקראי. יש שתי אפשרות, או שהיא תתחיל איתך, או שאתה תתחיל איתה, אם תהיה במצב רוח שהוא טוב, שהוא לא תלוי בך. זאת אומרת שזה תהליך אקראי. תבין מה, תסביר מה הרנת. אבל אני כן קשור לתהליך האקראי הזה, אתה מבין? אתה עושה את הבא לך את הקשור בזה שאתה תשאל עובד קפה, אז אתה תשאל עובד קפה ואתה מחכה למשיח. בדיוק. סבבה, אבל זה אתה יכול לעשות מעבר לזה? אני יכול לנסות לשים את עצמי ביותר מצבים, או ליצור לעצמי יותר הצלחות. להעלות את הביטחון שלי בקטע הפסיכולוגיסטי, ככה שאני... אוקיי, אז אתה עושה את זה. אז מה השאלה? אני לא עושה את זה. למה אתה לא עושה? כלום אני לא עושה. אתה משקר? מה אתה לוקח? כל התגיד אני לא עושה כלום. דבר שני... לא, אני עושה מה שאני... תקשיב. אתה יכול עכשיו ללכת להתחיל איתה, תלוי במצב רוח. יכול להיות שהיא תתחיל איתך, תלוי באלוהים. אני שואל שאלה פשוטה, האם אתה מסוגל לשים את היד על הלב, להגיד תקשיב, אני עושה את המקסימום שאני יכול כדי לשים את הבחורה, ואני לא יכול לשים את זה. אתה מסוגל? לא. מה? לא. לא, אוקיי, למה לא? אז למה אתה אומר שאתה כל כך רוצה אותה? אני לא עושה הרבה בכלל. אז למה אתה אומר שאתה כל כך רוצה אותה אם אתה לא עושה כל כך הרבה למענה? גם אני חושב שאני רוצה אותה? תקשיב, אתה עכשיו תהיה בזוגיות, אוקיי? הבת זוג שלך תגיד לך, אני מאוד אוהבת אותך, אבל אין לי כוח להתאמץ בשבילך. מה אתה תגיד לה? תגיד לה, לא, את לא אוהבת אותי. אמת או לא אמת מה שאמרתי עכשיו? לא יודע. אה? לא יודע. תחשוב. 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 ומה אני צריך ממנה? מה? ומה אני צריך ממנה? דף על פיכן, ואם אתה צריך אהבה? ואם אני צריך אהבה? אז אני אסתפק אותך? לא, ואם אתה תגיד לא, לא מספיק, כי אני רוצה מעבר. אם אני רוצה מעבר ולא תיתן לי, אז אני אהיה מתוסכל. אני שואל שאלה. אתה כרגע לא בזוגיות עם מישהי, אבל אתה בזוגיות עם רעיון שאומר שאם תהיה בזוגיות יהיה לך יותר טוב. אמת? יפה. אני טוען שאתה לא משקיע מספיק בקשר הזוגי שלך. אני טוען... מה, עם עצמי? לא עם עצמך, עם הרעיון שאומר שאם תשיג בחורה לך יותר טוב. עוד פעם, אתה כרגע חי בזוגיות. עם מי אתה בזוגיות? עם המחשבה שאומרת, עם הרעיון שאומר, אם אני אהיה בזוגיות יהיה יותר טוב. Okay. אמת? מה שאמרתי? כן. אתה בזוגיות עם הרעיון הזה, אתה חושב עליו, חולם עליו, מדבר עליו, יוצא איתו לבלות, הוא מטריד אותך, אתה כל דבר הוא בראש שלך, אמת? כן. אני טוען שאתה לא מתייחס בכבוד לבת זוג שלך. הבת זוג שלך, שזה האידיאל, השאיפה, שאומרת להשיג בחורה כדי שיהיה לי טוב, אתה לא מתייחס למשאלת לב הזאת בצורה מכובדת. אתה מזלזל בבת זוג שלך. אתה אומר לה, אני מאוד אוהב אותך, אני מאוד מאמין בך, אני מאוד רוצה אותך. אבל אתה יודעת, אין לי כוח להתאמץ בשבילך. זה מה שאתה עושה. נכון, אני לא רוצה לקחת סיכונים, אני לא רוצה... אז למה אתה משקר ואתה אומר שאתה כל כך אוהב אותה? אתה יכול להסביר לי בבקשה מה אמרתי? לא, אני... אתה יכול להסביר לי מה אמרת? אני אסביר לך מה אמרתי. אני מנסה להראות לך משהו על עצמך. תנסה להסתכל מבחוץ רגע. יש בזוגים, יש לנהל זוגיות עם מאיה. כשתהיה עם מאיה, אתה תחשוב עליה, אתה תהיה מוטרד בגללה, מה שקורה איתה וכו' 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 וכו'. אמת? כן. יפה. עכשיו, אם מאיה תגיד לך, אתה אוהב אותי, מה תגיד לה? כן. אם היא תגיד לך, אני צריכה שלמעני תעשה משהו, אתה תגיד לה, אני עייף? יכול. רוב הסיכויים, לא אם אתה מדמם. רוב הסיכויים, נגיד, כן, בשבילך, אני שמח שאני איתך. שלום. לא, באופן עקרוני, אתה מבין למה אני מתכוון. אם אתה מאוד אוהב אותך. מה, שאני אוהב קרבות בשביל זה, כן? יפה. עכשיו, אני טוען שכרגע, בתקופה הנוכחית בחיים שלך, אתה מנהל מערכת יחסים זוגית. עם מי? עם המחשבה, עם האמונה שאומרת, אם תהיה לי בת זוג, יהיה לי טוב פי מיליון. אתה מתחיל לבד אותי כבר. למה? אני מנהל מערכת יחסים זוגית עם המחשבה שאומרת לי שאם תהיה... די, אני כאן כבר... קודם כל. זה כאילו לא מבין. בסדר, אז אתה... אני מנסה לך. אוקיי. אני מנסה לעשות לך המחשה. אני טוען שאתה משקר. מה זה זוגיות? אני טוען שאתה בוגד באמונה של עצמך. אוקיי, אין זוגיות, זה לא שכח.
אני טוען שאתה בוגד בעצמך.